בואו איתנו להכין סליים משני מרכיבים. קודם כל שמפו, לא משנה איזה שמפו שאתם רוצים. אנחנו כבר שמנו שמפו. השמפו זה לפי איך שאתם עושים את הסליים, כמות הסליים, ואז מערבבים ממש טוב ושייכנס בזה אוויר. אני כל הזמן לא מצליחה לעשות סליים, ואני מקווה שעכשיו יצא לנו סליים. תראה, אתה מקווה שיצא לנו עכשיו סליים? כן. גם אני. רגע, תסתכלי כמה בועות יצא. כן, יוצא מלא בועות. קודם יצא אחד וראיתי את זה ושיילי לא ראה. שהמרקם בערך יהיה ואחרי זה שמים מלח. שהמרקם בערך יהיה קר. וממשיכים לערבב. אז שזה נהיה המרקם ככה, ממשיכים עוד קצת לערבב, תערבב. זה קצת קרה. לא יכולים לראות כי זה... אתם רואים? טוב, זה מתחיל קצת להיות... זה מתחיל להתקשר קצת. טוב, נראה לי שזהו. כן, זה מתי שהתחיל להיות כזה ככה, זה אומר שזה זהו. הנה, החזרת את זה למקום. אוקיי, עכשיו שמים קצת מלח. לא, עכשיו לא תכניסי. נו, לא. טוב, עכשיו שמים קצת מלח, כל מיני מלח וכאלה. זהו. ואז ממשיכים לערבב ממש טוב. לא, זה לא לבן כזה, זה סגול כזה. לא. אתה יודע מה? שים. זהו. יוצא עדיין בועות כאלה. נכנס לחדשרה. כן. זה בועות קטנות ממש, כאילו, אז אתם לא כל כך תראו. ממש קטנות, כי זה שקוף. גם בגלל שזה שקוף וגם בגלל ש... לא. גם בגלל שזה שקוף וגם בגלל שזה קטן אתם לא תראו את זה. אבל אם אתם מכינים את זה אתם תראו, הנה! הוא התפוצץ. אבל שזה לא... תקשיבו. הנה! וואי, זה נהיה, מה זה ורוד זוז? זה נהיה ורוד כזה. אוהבת ורוד, ואתה לא. אתה אוהב ורוד? די, אתה אוהב ורוד? הוא לא אוהב ורוד. וזה ורוד. טוב, תערבב. ואז מכניסים את זה למקפיא ל10 דקות. לא, אבל תערבב בעיגולים, לא בככה. חושבת שזה נראה טוב. טוב, זהו. בינתיים שזה, אחרי שמוסיפים את המלח אז שזה כזה, אז למקפיא ל10 דקות. אם אתם רוצים ואתם לא כל כך יודעים מתי עובר 10 דקות וזה, אתם יכולים לשים טיימר. אז אנחנו עכשיו נעשה טיימר. טוב, אז קיצר, עכשיו הוצאנו את זה אחרי 25 דקות במקפיא, וזה עדיין לא סליים. אנחנו למדנו ממישהו ששמים את זה במקפיא ב10 דקות, וזה לא סליים. טוב, יש לי את זה. טוב, חכו רגע, טוב, אז הבאתי כפפה, ועכשיו אני בודקת אם זה סליים. זה לא סליים. זה לא סליים. השארנו את זה יותר מדי במקפיא. לא השארנו את זה יותר מדי זמן במקפיא. מה? תערבבית? תוריד את זה. שים את זה שם. על הנייר שם. לא מחייבים לערבב אבל.
לא, נו, אני מערבבת עם הידיים. וואי, זה קפוא בטירוף. אפשר גם לערבב. לא. טוב, אז עכשיו תלמו מהרעשים ברקע. זה מתחיל להיות סליים, אבל סבון. למה זה לא סליים? אני רוצה להבין. כי אתה מערבבת את זה. אני יודעת איך זה יהיה סליים. לא, אדיר, לא. טוב, אז הוספתי מין, לא יודעת איך, בזלין נראה לי הוספתי? היא הוסיפה את זה. זה בזלין, כן. אז הוספתי בזלין, אבל כלום לא קורה, אני לא מבינה כאילו. בזלין זה כאילו כמו דבק. תראה את זה כבר, לא, נודניק. כאילו, לא, אתה. בוא. רגע, אז קיצר אני לא מבינה מה קורה, כאילו, אני לא יודעת למה זה לא סליים, מי שעשה את זה שיקר לנו. אז קיצר, ביי חברים, ביי יוש חברים. מקווה שנהנתם מהוולוג של הסליים שהוא לא באמת סליים. אז ביי יוש חברים. אדיר תגיד להם ביי. ביי. ביי.